קוראים לי מאיר ואני חובש בכיר במגן דוד אדום. בשמחת תורה תשפ"ד חגגתי את החג בישיבת שדרות. בשעה 6:30 בבוקר, שאנחנו בבית המדרש מתפללים, התחילו אזעקות בלתי פוסקות. לאחר מספר קולות של נפילה, אני יוצא לעבר תחנת המשטרה בשדרות, שם דווח לי שיש נפגעים. בשלב זה אנחנו עוד לא יודעים על מחבלים רבים שחודרים לשטחה של מדינת ישראל. אנחנו יוצאים עם הרכב על מנת לטפל ולהציל חיים בתחנת המשטרה בשדרות. עוד לא הגענו לתחנת המשטרה וטנדר המחבלים נסע מולנו והתחיל לראות על האוטו שאנחנו נמצאים בו. בניסי ניסים הצלחנו להימלט מן המחבלים. לאחר שנמלטנו מהמחבלים חזרתי למקום באופן רגלי תוך כדי סיכון חיי על מנת לטפל בשוטרים שנפגעו. לאחר הבנה שמתנהלת שם לחימה עיקשת, המשכתי לתחנת מד"א בשדרות, בתוך הבנה ששם, שלשם יפונו כל שאר הפצועים מהזירות השונות בשדרות. כשהגעתי לתחנת המשטרה בשדרות לא הגיעו אלינו פצועים. הגיעה פצועה אחת שטופלה, אבל הגיעו בעיקר הרוגים. אחד אחרי השני, עשרות, אחד אחרי השני. כל מה שנשאר לנו רק לטפל בכבוד המת. ולראות בדרך לתחנת מד"א בשדרות את הזוועות שביצעו מחבלים בתושבי העיר, כשגופותיהם של נשים, זקנים וילדים מוטלות על הכביש ועל המדרכות בדרך. לאחר מספר שעות של טיפול בכבוד המת בגופות שהגיעו אלינו לתחנת מד"א בשדרות, חזרתי לתחנת המשטרה בידיעה שמתחדשת שם הלחימה ושכרגע יש שם צריך סיוע נוסף. שם חברתי גם לצוות של אמבולנס ממוגן ירי ופינינו שתי פצועים מרסיסים. לאחר מכן חזרנו לתחנת המשטרה וביצענו פינוי של עוד קצין ימם נוסף שהיה במצב קשה מאוד, ולצערנו בסוף לאחר מספר ימים נפטר מפצעיו. זו הייתה שמחת התורה שלי תשפ"ד.